חז"ל אומרים שבשעה שהסמך מם, היצר רע, שומע את כל תקיעת השופר, הוא נבעל. שואל רבי יונתן לייבשיץ בספר יערות דבש, מה מבעיל את הסמך מם שהוא שומע את כל השופר? הרי הוא עושה הרבה קולות בעולם, הרבה יותר חזקים ומבהילים מהשופר. מדוע הוא נבעל מכל השופר? אומר רבי יונתן לייבשיץ יסוד מאוד גדול. הוא אומר שבשעה שעם ישראל תוקע בשופר, אזי מתחיל הדין בשמיים. פירוש הדבר שהבתי דין בשמיים, שדנים את כל העולם, את עם ישראל, בכלל ובפרט, בראש השנה, הם מחכים למצוות השופר שלנו, ואז מתחיל הדין. הכוונה הפנימית של תקיעת שופר זה שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא דן דין אמת, מלא רחמים, דן אותנו לקו זכות, וחלילה נגזר דברים לא טובים, זה בא ממידת אמיתותו וטובו של הקדוש ברוך הוא. אומר רבי יונתן לייבשיץ, מה שמביא את היצר רע, את הסמך מם בשמיים, זה שאנחנו מקבלים את הדין באהבה. אומר רבי יונתן לייבשיץ, כשאדם יהודי מקבל את דינו של הקדוש ברוך הוא באהבה, על ידי זה הקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים ודן אותנו לקו זכות. ובאמת העבודה הזאת היא בפרט בראש השנה, אבל כל השנה צריך להתחזק בנקודה הזאת, לראות איך אנחנו מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, ועל ידי זה אנחנו ממתיקים את הדין. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.